כשאלון פגש את הילי הוא הרגיש את זה מיד, מסביב גם אנשים חשבו זה רגע מיוחד. הוא לכסן מבט נאה, קרץ קריצה של גבריות, היא ידעה מיד שכן, אבל חיכה בביישנות. הימים עברו חלפו, אלון והילי התקרבו, יש אופטימים שיגידו בפשטות התאהבו. אלון והילי זה מושג ויש לומר זאת בכבוד, כי מהם על אהבה יש הרבה עוד מה ללמוד. סוף סוף יש אירוע במשפחה קטנה, תראו את חנה מתרגשת, ואיצו כל הזמן בוכה שהוא מאושר, והתזמורת מנגנת. יום שישי בערב זה הזמן של כל המשפחה, אז כולנו ישובים סביב השולחן לארוחה. ציפי מבשלת אוכל שמספיק לגדוד חובלים, הם יושבים צוחקים ומתווכחים על אופי החיים. וביום שישי אחד מאוד מיוחד, אלון הביא איתו גברת, ואיצו שוב בחר שהוא כל כך מאושר, וחנה שוב פעם מתרגשת. הילי השתלבה נפלא כמו פיצה לעגבנייה, תוך דקות ספורות ידענו יש פה אהבה גדולה. לזכותה נאמר שהיא לא נרתעה מהדפיקות, כי במשפחה שלנו יש מעט מאוד שפיות. והיום אנחנו כאן איתכם שמחים ונרגשים, כמה נחת שהבאתם להורים הפולנים. מי ייתן ורק תדעו ימים טובים ומוארים, אם אפשר תפרגנו לנו בכמה נכדים. סוף סוף יש אירוע